אני אף פעם לא אשכח את הפעם הראשונה שלי. האמת שהייתי בטוחה שזה לא יקרה כבר. לא כזה מצא חן בעיניי, וגם חשבתי שזה יקרה עם מישהו הרבה יותר חתיך ממנו, אבל... פתאום התחלנו לדבר, וחשבתי לעצמי, וואלה, הוא חמוד. ויש הרבה יותר מכוערים ממנו. אתה גר פה לבד? כן. מה, יש לך חברה? זאת האקסיט שלי. היא לא משחררת, כבר נפרדנו ממנו לפני שנה, אז נעבור לחדר שינה? לא, בוא נשאר פה בסלון. מה, על הספה? לא, על הכיסא. כן, זה הולך להיות על הכיסא. אני הולכת לרצוח אותך. כן, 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 תרצחי אותי. גדול. אני באמת הולכת לרצוח אותך. קדימה. אתה עדיין בהכרה, אבל כל הגוף שלך משותק. תגיד, אלי, אדום או לבן? אני לא מצליחה להחליט, אני כבר איזה 3 ימים על החרא הזה. מצד אחד לבן, אתה יודע, זה לבן. אבל מצד שני, תראה, אדום זה דם, אתה יודע, בשביל זה התכנסנו פה והכל. וואי, אבל תראה את הלבן הזה. תראה, תראה את הפור הזה. לדעת, אבל יואו. טוב, יש לי את זה. אז תגיד, מה עדיף? בגרון או בלב? בגרון, נכון? זה יותר מהר. מצד שני, הלב. אוקיי. איפה נמצא הלב? פה? יאללה. פה? אני פשוט רוצה לדייק. כן, טוב, יש לי את זה. אוקיי. אתה מוכן? הנה זה קורה. אני התרגשת, סליחה. אוקיי. למקומות. תיקון. אכן. בייבי, תפתח, זו אני. תפתח. אתה מסנן אותי כל הערב, אז באתי אליך. ותפתח את הדלת, די, נו. טוב, נראה לי שלך. היי, השארת את המפתחות מחוץ לדלת. מה אתה עושה? אתה פה עם מישהי? אתה פה עם מישהי והיא קשרה אותך? איפה היא? אכל להכין לך סנדוויץ'? זה מה שאתה עושה עכשיו? דברים של סוטים? אותי לא היית מסכים לעשות דברים כאלה.
איפה היא? אל תענה לי אפילו. אני לא רוצה לשמוע אותך. איפה היא? בת צונה גנבה לי את הרצח. אבל גם למדתי. נניח עכשיו ידעתי שאין מפתח בצד השני של הדלת, ואני גם יודעת על איזה סכין אני הולכת. אבל הבא. טוב, מוכן? Thank you.